עם ישראל עומד לפני ימים גורליים, המשיח כבר כאן, הוא מחכה לגלינו. הוא פונה אלינו, פיתחו לי, שער הצדק, תפתחו לי, תעזרו לי שנוכל לגאל אתכם, להוציא אתכם מהצרה לרווחה, מאפלה לאורה. קרי, כל הגאולה הוא בזכות התורה והמצוות, ובפרט בלימוד הזוהר הקדוש, כמו שהזוהר הקדוש מביא, שבסכיס של הספר של רבי שמעון בר יוחאי, הזוהר הקדוש, יזכה עם ישראל לגאולה ברחמים. זאת אומרת שהגאולה יהיה על ידי רחמים וחסדים, בזכות הזוהר הקדוש, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו. כתוב במדרש על הפסוק, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אומר המדרש, זה רוחו של מלך המשיח. מה קשור לזה? אל העניין הוא שהידוע חז"ל אומרים מים זה התורה, אין מים אין תורה, שנאמר כל עצמה לכו למים, על פני המים זה ריחו של משיח. משיח מרחף, הוא כבר פה. על ידי לימוד הזוהר הקדוש, על ידי זה אנחנו מקרבים את הגאולה, וזה ממתיק שהגאולה יצא ברחמים וחסדים, וניצל מכל חברי משיח, מכל צרה וצוקה. והקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מאפלה לאורו, וישלח לנו בעזרת השם את הגאולה האמיתית בעזרת השם, ונזכה לראות אור חדש על ציון, ונזכה כולנו יחד במהרה לאורו. ומה גודל הזכות של הארגון הקדוש הזה בחגי הסלע, שהם דואגים להכניס את הלימוד הזוהר הקדוש, שזה מקרב את הגאולה. אשריכם וטוב חלקכם, וכל עם ישראל יקחו חלק בזה, ובזכות זה כולנו ביחד נזכה לקרב את בית המשיח במהרה בימינו, אמן ואמן. זעקת בני ישראל עולה לפניך, מפני נוקסם, והוא כל הצור.